אתם ניצבים היום כולכם, לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, ושוטריכם, כל איש ישראל. בכל אמירה שהיה משה רבינו אומר לישראל, היה חולה כבוד לנשיאים לדבר איתם ראשונים, אחריהם דיבר לכל איש ישראל. כאן אמר להם משה רבינו אתם ניצבים היום כולכם, בשווה, לא כיבדתי את הנשיאים תחילה. מסביר אנשיך הקדוש, מה הסיבה לכך? כי רק כשהייתם באים אליי, הייתי חולה כבוד לנשיאים, כי הם ראשי העם. כעת באתם לפני השם אלוקיכם, לכרות איתו ברית. ומי יודע מי הוא גדול באמת, אצל הקדוש ברוך הוא לפעמים היחס הוא הפוך. מי ששפל בעולם הזה הוא נכבד בעולם הבא, מי שנכבד בעולם הזה הוא שפל בעולם הבא. כתוב, קטון וגדול שמו, פסוק באיוב. אין דרך לדעת בעולם הזה מי הוא באמת גדול או מי קטן. כי אדם רואה רק לעיניים ואינו רואה ללבב. אבל רק שם בעולם העליון יוודא מי הוא באמת גדול או קטן. ואם כן, אומר על שיר הקדוש, מה שהם ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, זה אצלכם. לא בערך של הקדוש ברוך הוא. הצד השווה שבכולם הוא שנקראים איש ישראל. והמטרה של משה רבינו הייתה להשריש בהם ענווה, שכל אחד יחשוש שחברו גדול ממנו.